אני פה עם חיילי חטיבת גולני וסיירת גולני, יחידה מפוארת שנלחמה גם בעזה, גם ביוש, עכשיו פה, בגבול הצפון. איבדו חברים עם רוח לחימה, אבל יוצאת מן הכלל, עם הישגים נפלאים יחד עם חבריהם. אנחנו מבקרים פה בצפון יום אחרי שהממשלה העבירה החלטה על תוכנית סיוע של 3.5 מיליארד שקל מיידית לתושבי הצפון, לשיקום היישובים ולעזרה. בעוד 45 יום עוד 3 מיליארד שקל, ואחר כך עוד היד נטויה, משום שאנחנו מחויבים גם במישור האזרחי וגם במישור הצבאי להחזיר את התושבים בבטחה ליישוביהם, לבתיהם. זה מחויבות, זה אחד מיעדי המלחמה, אנחנו לא מבטרים עליו. ואני רוצה להגיד לכם שאני נמצא פה יחד איתכם, אני שומע אתכם, רואה את הנחישות שלכם, רואה את האש בעיניים, אני הייתי אומר לאזרחי ישראל, זה קיר הברזל של מדינת ישראל. ויחד עם הלוחמים הנפלאים האלה וחבריהם, אנחנו נשיג גם את היעד הזה. תודה רבה לכם. אני מצדיע לכם, כל עם ישראל מצדיע לכם. כל הכבוד לכם. שים פה. תודה.